אז מה קורה חברים? כאן אני, בעוד סרטון. היום אני הולך להשיג את הריקוד החדש של הטלפון של וואן פלאס. סליחה שאני רואה, פשוט אני מתרגש. תראו, אתם הולכים לרידם קוד. כאן. כאן. עכשיו אני מתחיל, אני עושה את הקוד ודקה אני חוזר לך. אוקיי חברים, כמו שאתם רואים, בנגרה בוגי. אקטיב. יש, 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 יש. אוקיי, דקה אני חוזר אליכם. אוקיי, חבר'ה, כפי שאתם רואים, עכשיו אני נכנס לפורטנייט. חבר'ה, סליחה שלא הראיתי, אבל הרגע הראה לי שקיבלתי את הריקוד. אוקיי, חברים, אני עומד להיכנס, ותראו את הריקוד. זה הולך להיות מטורף. 3, 4, ו... יואו! אומייגאד. טוב, תנו לייק ותנו סאב וביי.